מה הצורך הזה שלנו לחזור לשחק או לקבל את הכלים האלה של עולם המשחק? אז אני חושב שזה כמה דברים. הדבר הראשון זה באמת הדבר הזה של ההנאה והחיפוש של המרחב מהמעבריות, מהיכולת לעבור בין פנטזיה לבין מימוש שלה, לבין פנטזיה לבין מימוש שלה, מימוש שלה בתוך המקום המוגן הזה של המרחב האומנותי. הרי מה זה מימוש שלה? אני בפנטזיה שלי כרגע אמור להיות ים. אני לא יכול לעשות ים על הבמה, אז אני צריך למצוא דרך לעשות ים על הבמה, ואז אני לוקח, לא יודע, בנד או שחקנים או משהו, אני עושה את זה מתוך המציאות הבימתית. וגם בתיאטרון, להבדיל למשל מקולנוע או מאנימציה, אני חושב שהמוגבלות של תיאטרון היא המקום שמאפשר להמון יצירתיות לקרות. זאת אומרת, יש משהו מדהים בכמה אנשים לוקחים בעד ועושים ים, יותר מאשר אני הולך מצלם ים ושם את זה בזה. וכמה מהר אנחנו קונים את הקונספציה הזאת. הוויתור הזה. כן. כלומר, ברגע שאני כקהל רואה איזשהו, לא יודעת מה, איזו חציצה על הבמה, ואני מבינה ששם, שם לצורך העניין היער, ושם הפונדק של... וברור שהיער לא נראה כמו יער, והפונדק לא כמו פונדק. ואני חושב שזה חלק מהדברים שדווקא שעושים אותם אינגייג', כי אנחנו צריכים להשלים הרבה עם הדמיון שלנו. כן. ואני חושב שהנהייה לתיאטרון, דווקא כאומנות שהיא יותר רטרו, היא בגלל שיש בה המון מקום לדמיון, שאני חושב שבאומנויות יותר חדשות, אתה יודע, אני אומר ים ל-AI, בום, יש לי ים, כאילו... אבל איפה המקום של הדמיון? כן, ואיזה צורך, נאמר, זה דבר אחד. הדבר השני, אני חושב שזה הצורך שלנו לביטוי עצמי בתוך קבוצה. זאת אומרת, הדבר הזה של למצוא את חוויית השייכות שלנו, וגם ביטוי עצמי בתוך השייכות. כי אני חושב שהרבה פעמים החוויה שלנו זה שכדי להשתייך אנחנו צריכים לוותר על חלקים הביטוי העצמי שלנו, וכשאנחנו נוותר את עצמנו, אנחנו נוותר על חלקים ההשתייכות. ואחד הדברים שקורים בקבוצת תיאטרון שעובדת טוב, זה שזה לא, לא סותר. נכון. וזה כמו נס שזה קורה. כי אני חושב שאנשים מגיעים מחוויות שזה מאוד סתר. אז אני חושב שזה דבר שאנשים מחפשים אותו. והדבר האחרון באמת ההפצעה. זאת אומרת, המקום הזה של, הנה עכשיו אני. עכשיו, כולם להסתכל עליי. כולם, אף אחד לא עושה שום דבר פה, אתה תוריד את הטלפון שלך. תסתכל עליי, כולם מסתכלים עליי עכשיו, איך אני עושה את זה. עכשיו, זה משהו שבתור ילדים יש לנו את זה. בתור ילד אתה עולה על השולחן, כולם מסתכל עליי, אני רוצה לעשות הכל. נכון. וזה התחרב. כל ביס בטטה הראשון שאתה עושה. כאילו, דברים יותר גרועים ומסריחים, זה כאילו... נכון, נכון, נכון. ואני חושב שיש משהו בתיאטרון שזה לחזור למקום הזה של, של הנוכחות ולקבל את ההתפעלות הזאת וההפצעה הזאת שאנשים מחפשים אותו, באמת כצורך קיומי כזה. כל כך נכון. אז, ושוב, בתוך סביבה שזה לגיטימי, כי אני חושב שברוב המקומות זה לא לגיטימי. כן. זה ילדותי. נכון. אני חושבת שלא סיפור שהוא רלוונטי למה שאנחנו מדברים עליו. כשהתחלתי לטפל, כאילו שהייתי בעצם, גמרתי תואר השני, והתחלתי התמחות, זה נורא הלחיץ אותי. זאת אומרת, אתה יודעת, באמת הדבר הזה שאתה, אין ניתוח גופות במקצוע הזה. כאילו, אתה, יש לך אנשים עם סיפורים אמיתיים, דברים אמיתיים, אתה יכול לעשות נזקים אמיתיים. זה מאוד מפחיד. ואני זוכר שבאתי למי שהייתה המורה שלי אז, לפסיכותרפיה, יולנדה גמפל, ושאלתי אותה, כאילו, אמרת, תשמעי, אני מגיע מתיאטרון, בתיאטרון עושים חזרות. אתה עושה חזרות, עושה את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד, עד שאתה יודע את הכל פיקס, ואז זה שופע. בפסיכולוגיה אין חזרות. ואז היא אמרה לי במבטא ארגנטינאי הכבד שלה, אמרה לי, רונן, רונן זה הכל חזרות. אז אני חושב שגם בתיאטרון בעצם זה הכל חזרות. גדול. רונן קובלסקי. תודה שהגעת לכאן ואפשרת לפודקאסט היקר הזה שאני חולמת עליו כבר לא מעט זמן
להפציע ובאמת להתחיל את הדרך בצורה שלא יכולתי לחלום על פרק יותר מעניין ועשיר שבאמת מזכיר לנו את הקשר המאוד מאוד מאוד יסודי שלנו לעולם המשחק שאני אוהבת כל כך. ותודה לכם שהקשבתם, מקווה שנהניתם, וניפגש בפרקים הבאים.